יום שני, פרשת תצווה, שיעור ההכנה לחג הפורים הקרב ובא עוד שבוע בדיוק. בשעה הזאת נקרא את המגילה, נעשה מחיית עמלק, שיעור בזרע שמשון בית כנסת גאולת ישראל לתחנה המרכזית, נס ציונה שנת תשפ"ג, שהשיעור אלה הצלחת מחזיקי השיעור, אברהם בן אסתר, רפואה שלמה למזל, בתסתר תקווה בטובה גילה בטובה, אברהם בן רות מפתח תקווה של רפואה שלמה, נשמת אביב יוסף, ואילן, איך השם של הדוד? איך? נעים בן רבי צלח, שההילולה משה רבנו, זין באדר, ליל זין באדר, משה רבנו, והדוד הזה, פלא פלאים, היה ביום זין באדר, אומר שטעניות ואומר סליחות, ונפטר בדיוק בתאריך הזה זין באדר. רואים שמשה רבנו שילם לו טובה, לקח אותו ביום הזה, אז שיהיה לו עילוי נשמה, והצלחה לכולנו, בריאות לפצוע, אנחנו לא יודעים מה המצב שלו, אמרו פצוע אנוש, עכשיו יהיה פיגוע. שקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה בכביש, על יד יריחו, בכביש 90. וכמובן אברהם נוח בן יהודית, הפצוע מרמות, שברוך השם התעורר לחיים, התחיל לתקשר עם הסביבה, שקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח, שישמע את הבשורה הקשה, שיחזיק מעמד, שיהיה לו את הכוח של האמונה. בוודאי הקדושים שקברנו היום, האחים היקרים, הלל ויגל, יניב, הקדושים שנרצחו, רק על זה שהם יהודים, שקדוש ברוך הוא יעצור את הצרות של עם ישראל ויביא לנו את הגאולה השלמה, חודש אדר, רק טוב לעם ישראל, וכמובן נזכיר עוד הפעם את השם, נגיד אותו נכון, אני מקווה שהיום אני כן אומר אותו נכון, של תימור שירה בת מרים שרה, שיהיה לה רפואה שלמה וזיווג בבול בקרוב בעזרת השם, ולכולנו כל אחד מה שהוא צריך, ישועות כלליות ופרטיות, זיווגים הגונים, זרע בר קיימא לכהנים, ושלום בית למי שצריך, פרנסה ברווח מי לא צריך, ובריאות ודאי שכולנו רוצים, ומבקשים גאולה לעם ישראל. לעסוק היום בעניין של מגילת אסתר, אז ביקש האחראי על הזרע שמשון העולמי בתחילת השיעור כבר לומר שנלמד היום פסקה י' א' על מגילת אסתר. מי שבבית וישמע אותנו מאוחר יותר צריך לקחת את חלק ב' של הזרע שמשון, לא חלק א', בחמש מגילות זה נמצא בסוף. נלמד את פסקה י' א' על הפסוק כי נמכרני אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, נעסוק בזה. אבל איך לא אם לא נתחיל קצת על פורים, בעזרת השם יום הפורים, שני שלישי הבא, שני זה הפורים הרגיל, שלישי הוא שושן פורים, ההפך, שלישי הוא פורים ורביעי הוא שושן פורים. שהשמיים, הגמרא אומרת מקדש של מעלה מכוון כנגד מקדש של מטה, אז הפורים הגדול זה דווקא בשושן פורים. אמנם רוב העולם חוגג ביום שלישי, אבל בשמיים יחגגו בעזרת השם ביום רביעי. אז מי שביום שלישי לא יהיה לו כל כך הרבה זמן לתפילות, כי עסוקים במצוות היום, קריאת המגילה, משלוחי מנות וכמובן המשתה, אז ביום רביעי זה יום יחסית, הוא יום רגיל מבחינת יום חול רגיל, לנו, למי שלא מוקף חומה, אז זה היום של תפילות. מספר יהודי, נראה מה זה כוח של תפילה, רק איך השם שלו, אני הבאתי את השם שאני אזכור אותו, משה מנחם לימוי. יהודי שנפצע בפיגוע בשנת תשע"ג, מוצא את תשעה באב תשע"ג, יצא מהכותל המערבי, וכמה ערבים תקפו אותו ופצעו אותו, הבחורצ'יק איבד דם והיה מצב מאוד מאוד קשה, היה מורדם חודש שלם, מצב מאוד מורכב וקשה, והקדוש ברוך הוא עזר שהוא יתעורר, אבל הגוף לא חזר למה שהיה. כשאדם היה בטיפולים ומורדם, אז מדי פעם היו תוקפים אותו כל מיני זיהומים קשים, המסוכן, עד שאמרו לו, אם אתה רוצה להמשיך לחיות כמו בן אדם, אתה חייב לעשות ניתוח רציני. אצל מי מנתחים? הוא שמע על איזה מומחית, שהיא מנתחת באמת מי שיוצא מהידיים שלה בריא ושלם, אבל אם היום כשאדם מצונן, מזמין תור לרופא, אז כמה זמן לוקח מישהו הזמין פעם תור בימים האחרונים לרופא? שבוע בדרך כלל, עד שמגיע לרופא, הרופא אומר לו, אני אתן לך אישור שאתה בריא. ככה היום הקופות חולים עושים, נותנים לך שבוע. אם אחרי שבוע אתה עוד חי, אז תיגש למיון, שנהיה בריאים. ברוך השם שלא נצטרך אותם. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא רופא כל בשר ומפעיל לעשות, ושהוא ירפא אותנו. בלי טובות. מספר היהודי הזה, שנתיים וחצי מחכים לתור. אצל המומחית הזאת, שנתיים וחצי מחכים לתור. הוא אומר, מה אני יכול לעשות? שנתיים וחצי, אבל בסוף יהיה ישועה. בסדר, ממתין וממתין, סופר את הדקות ואת הימים. והנה,
מגיע היום המיוחל, הבחורצ'יק מתארגן, קם מוקדם, מתפלל, שותה כוס קפה, יוצא לבית החולים, עובר את כל הפרוצדורה של המיון, כל הבדיקות, מתלבש את החלוק של בית חולים, ואיך קוראים לו לזה שלוקח? סניטר. סניטר מגיע, מכניס אותו לחדר ניתוח, ורק שואלים אותו כמה שאלות לפני הניתוח, אומרים לו, אתה בצום? הוא אומר, כן, רק קפה, שתיתי בבוקר. אומרת לו, דוקטור, חביבי, אי אפשר לנתח אותך. תחכה עוד שנתיים וחצי, תעשה תור חדש. טוב, אנחנו מאמינים שמה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה, עושה עוד שנתיים וחצי תור, והיא היום, אז קודם כל כאן היה לו נס אחד, שבנס הביאו לרופאה שהייתה צריכה לנתח אותו תיק של רופא, של חולה אחר. ואם היו מנתחים אותו, אז היו עושים לו את הניתוח לא הנכון ולא במקום הנכון. אז גם כן הוא כבר ראה פה נס ישועה מאלוקים. אבל מחכה עוד שנתיים וחצי, ואותו דבר, קם בבוקר, עכשיו הוא כבר זוכר שאסור לשתות קפה, זה הוא כבר זוכר טוב מאוד, מגיע לבית חולים, מתאשפז, אותו משחק, חוזר, הסניטר מביא אותו לחדר הניתוחים, ואז אומרים לו כמה שאלות, רק לראות שהכל תקין, תענה לנו כן, כן, לא, לא, מרגיש טוב, מרגיש טוב, יש חום, אין חום, לחץ דם, הכל תקין, אז הוא אומר, רק מה, אני כמה ימים כבר מצונן. אמרו לו, אתה מצונן, אין ניתוח. חזור הביתה, תזמין אותו. האדם הזה יורד לרכב, הוא אומר, הוא התפרץ. אחרי 5 שנים של ציפייה, הוא אומר עכשיו, עוד 2.5 שנים? דיבר לקדוש ברוך הוא, כמו שבן אדם שנמצא במצב שאין מי שיעזור לו, רק הקדוש ברוך הוא. התפלל אליו, אמר לו, ניסיתי לעשות את ההשתדלויות על ידי רופאים, לא הולך שום דבר. רופא חול בשר, תעזור לי. בכה בכה, אבל מעומק הלב. ובאמת, הוא מספר, הוא אומר, דקות ארוכות ישב ובכה, לא חש בחלוף הזמן, התפילה שלו פעלה למעלה, כששב הביתה, חש מאושש ומחוזק, התפילה נסחה בו כוחות חדשים, אחרי כמה שבועות הוא עשה בדיקה תקופתית, שאלו אותו אם הוא בטוח שזה אותו בן אדם, כי הכל היה נקי, הכל חלף כלא היה. כאן זה מספר לנו, מוישה מנחם אומר לנו, תראו מה זה כוח של תפילה אמיתית. אבל אני רוצה יותר מזה. סיפור שהיה אצל הרב פינקוס, זכרונו לברכה, היה ביום הפורים. הוא היה נוסע לחוץ לארץ בשביל לחזק אנשים בכל מיני מקומות בעולם. עכשיו אני רואה פה שם של עיר שאני לא יודע להגיד אותו, אני מקווה שאני אומר אותו נכון. אומר, הוא היה בדרום אפריקה במדינה, מקום שנקרא קלפייטון, קייפטון, לא יודע מה זה. קייפטון. בוזי דייס. טאון זה עיר. קייפטון. מקום, ידוע המקום. הגיע לקייפ טאון בדרום אפריקה, המארח שלו היה יהודי קצת מבוגר, אבל בית ריק ללא ילדים. הוא אומר, יופי, ברוך השם, הגיע פה צדיק, הגיע פה רב, יהיה פה קצת רעש בבית, יבואו משמשים, יבואו אנשים ירצו להיכנס לברכה, 4 קירות ישקקו חיים. לפני שנסע הרב פינקוס הביתה, נתן לו ברכה ואמר לו, אני מברך אותך שבעזרת השם בקרוב, שהבית שלך יהיה מלא ב... רעש אחר של ילדים מוצצים בבלגן. היהודי ענה אמן, אבל הישועה לא הגיע. עובר תקופה ולא לא רואים ישועה. הוא כל כך האמין ברב, אבל לא רואה ישועה. אבל הרב ירח, אין דבר כזה שרב אומר ויהודי אומר, עונה אמן ולא יתקיים. הגיע ימי הפורים. פוגש אותו יהודי, אומר לו, אני רוצה לספר לך סיפור שהיה אצל הרב פינקוס באופקים. הוא היה גר באופקים. הרב פינקוס אמר ליהודי שהיה אצלו בקהילה שהיה צריך ילדים זרע בר קיימא, אמר לו, יום הפורים, אם אתה תצליח להתפלל מעומק הלב, כל הפושט יד נותנים לו. אנחנו יודעים שכשאומרים במגילת אסתר את הפסוק, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם, זה הזמן שכל אחד יכול לבקש מה שהוא רוצה. הקדוש ברוך הוא אומר, כתבו ביהודים כתוב בעיניכם, כל אחד שיבקש מה שהוא רוצה, אבל מעומק הלב זה פורץ גבולות. אמר לו הרב פינקוס, יום הפורים הוא יום מסוגל, תבקש מה שאתה רוצה, אבל תפילה אמיתית. והיהודי הזה באמת עשה תפילה גדולה, וברוך השם הוא נפקד באותה שנה. אז אנחנו אמרנו פה, יום שלישי יהיה קצת קשה, יום רביעי ודאי שכל אחד יכול לקחת כמה דקות, תפילה מעומק הלב, מי שלא יכול בבית כנסת, ילך לאיזה ציון של צדיק, שם אפשר יותר לפתוח את הלב. מי שיכול שיסע לכותל, שיסע לרשבי, לא משנה איפה, כותל זה יהיה קצת בעיה, שושן פורים. זה פקקים בירושלים ביום שושן פורים, אבל אפשר להגיע.
שושן פורים? פורים שלנו, כן, אבל שושן פורים יש כן קצת עמוס בכותל, אז אפשר, לא משנה, כל יהודי יודע איפה יכול לפתוח את הלב ולבקש מה שהוא רוצה. שמע את זה היהודי, מבוגר, כמו לא ילד. אומר, אני כבר לא יכול להתפלל מעומק הלב, זה עבר לי כבר. יש גיל שהדמעות חוזרות לבן אדם. מגיע גיל 60-70, שק הדמעות מתחיל להתמלות מחדש. מגיל בר מצווה עד גיל הזה, בדרך כלל בשנים האלו, אנשים לא, אנשים ודאי שקדוש ברוך הוא נתן להם מטרה, הדמעות הרי שוטף את ה... כן, זה בריא לעיניים. הדמעה אומרת פחות, אבל צריך לדעת את הגבול. ולנשים יש ברוך השם שק דמעות בשפע, אבל גברים יותר אטומים קצת. היהודי הזה הגיע ביום הפורים לבית הכנסת, ואמר, אני היום מה שנקרא את עסקת החיים שלי. הוא פתאום הרגיש התעוררות בשעת תפילת שחרית, והוא נעמד תפילת 18, סגר את עצמו עם הטלית, אבל נפתחו מעיין הדמעות, והרגיש שהוא מתפלל מעומק הלב, אולי הוא מסוגל לעזוב את התפילה. הציבור המשיך לקריאת התורה, קריאת המגילה, כולם דופקים אמן, והוא בשלו, הוא עומד בתפילה, מתפלל בעומק לב אמיתי. אחרי שהוא סיים את התפילה, הבית כנסת כבר היה ריק. הוא הלך לחפש מקום אחר, לשמוע קריאת המגילה, והמשיך את סדר התפילה שלו. אבל אומר היהודי, באותה שנה בדיוק, עשה ברית. למה הוא אומר, רואים מכאן פורים, קודם כל כל תפילה שיהודי מתפלל מעומק הלב. כל תפילה מעומק הלב זה תפילה שבוקעת רקיעים, אבל ודאי שבימים האלו, ימי הפורים, וזה לא מתחיל ביהודה לב. משבת הקרובה, בעזרת השם, חנן תמיד אוהב לשמוע תאריכים, אז אם חנן יבוא אני אחזור על זה בלי נדר, אבל אנחנו אומרים, שבת הקרובה מתחילה פורים, שבת זכור יהודה לב באדר. המשנה אומרת במסכת מגילה, מגילה נקראת, מתי? יהודה לב, יהודבט, יהודגימל, יהודה לב ותתווה. יוצא שפורים בפועל מתחיל כבר משבת בלילה. בעזרת השם, על פי המקובלים, המלחמה שאנחנו מדברים, הרב פינטו כבר אמר את זה בכל המועד סוכות, הגרעיני, המלחמה הכימי, האטום, הולך לקרוא בימים האלו. זה אמור להתחיל מי"א, אנחנו לא יודעים להצביע על איזה יום, אבל בעזרת השם בימי הפורים הולך להיות נקמה גדולה בגויים, בעזרת השם. רזר חצי, רזר רק חצי. יש לנו עוד תאריך. בעזרת השם בחפה לבדר, זה ההילולה של רבי אלימלך מליז'נסק, וכידוע שהרבי רבי אלימלך הוא צם שנים שנים, הוא התענה איזה 21 שנים, בשביל להינצל, להציל את עם ישראל מחבלי משיח. ובעזרת השם ככה מצאו בדילוגים, אלה שיודעים לשים דילוגים בתורה וכל מיני, אז בעזרת השם בחפה לבדר הולך להיות רעש האדמה חזק מאוד, רעידת אדמה חזקה באסיה, אסיה זה אומר גם על ארץ ישראל, כן? אבל כבר אמרנו פה, שבוע שעבר לפני שבועיים, בארץ ישראל לא ינזק שום יהודי, בעזרת השם. יהיה רעש ואנחנו נפחד ונצא החוצה לרחובות, אבל שום יהודי לא ינזק, אין מה לדאוג. בעולם כן. למה? כי הגאולה צריכה להיות כשיש נקמה בגויים. ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, רק אז והייתה לשם המלוכה. אז אנחנו בחודש אדר ומחכים לחודש ניסן לגאולה. הגמרא אומרת, בניסן נגאלנו, בניסן עתידים להיגאל, אז אנחנו בחודש הקרוב נראה מהפך בעולם לקראת הגאולה. אנחנו יודעים שהגאולה לא נופלת פתאום, זה תהליך שקורה, ואנחנו מצפים ומחכים, וכמובן מתפללים על היהודים שנמצאים בגולה, שאף אחד לא ינזק. אלו שמחוברים אלינו מחוץ לארץ, אלי ויזל, ואלו בפרנקפורט, ואחרים שמחוברים אלינו מלונדון ומבלגיה, בואו לארץ! לפחות בימים הקרובים, בתקופת של פורים, בואו לארץ ישראל, כי כשיהיו ניסים, אנחנו רוצים להיות כולנו כאן, כל האחים, כאן בבית. שקדוש ברוך הוא יושיע גם אותנו, שנזכה להתפלל כמו שצריך, בימי הפורים ולבקש. אז בואו נראה מה אומרת אסתר. רק נזכיר שיש הרב איפרגן ביום רביעי, בעזרת השם בשעה 6:30. הרב איפרגן ימסור כאן שיעור הכנה לפורים, ואחר כך מי שירצה, הוא יקבל לברכה ולקבלה, לברכה לישועה. אז אנחנו אומרים בערוצים, כל אלה ששומעים אותנו מכל הארץ, מוזמנים לתחנה מרכזית, בנס ציונה. מי שמגיע בווייז, שיכתוב חניון בית ספר רעות. זה החניון מאחורינו שאפשר לחנות את הרכב, אם יהיה מקום, בדרך כלל שיש שיעורים על הכל מלא. פסקה י' פסוק, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד,
באילו לעבדים נמכרנו, החרשתי, כך שואלת אסתר, ואז היא אומרת כי אין הצער שווה בנזק המלך. תקוף חפי, מי שאיבד אותנו, בעמוד תקוף חפי מגילת אסתר, פסקה י' א'. אז רק נזכיר מה קורה איתנו פה. בהיקבץ בתולות שנית, ובשתי המלכה, ברוך השם נהרגת. עכשיו צריכים לחפש מלכה. לא שחסר לאחשוורוש נשים, היו לו מספיק, לכל מלך היו הרבה מלכות, אבל הוא צריך מלכה שיפצה אותו על היופי של ושתי. ואז המגילה מספרת לנו, 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים בתכשיטי הנשים, יוצא שכל בת 12 חודשים התייפייפה, וקישתה את עצמה 12 חודשים בשביל לזכות להיות המלכה, וכל העולם הגיעו, וכל מה שקרה שמה, ובסוף הגיעה אסתר, בחורה לא צעירה, בת כמה הייתה? 70, יש דעה יותר מבוגרת, יש דעה 48, הייתה, לא הייתה בחורה בת 12, זה ברור. והיא גם לא הייתה בתולה, הייתה נשואה, אשתו של מרדכי. ויהיה המלך את אסתר מכל הנשים. מה אומר דני? אתה אומר, בשביל זה יתהפך? כי בגלל שחיכו לה ישועה הגדולה. בדיוק, אין הסבר לדבר הזה. לא ביקשה דבר, כי אם אשר יאמר להסיס, שהשגז שומר אנשים, מה שנתנו לה היא לקחה, אבל היא לא ביקשה כלום. בסוף, ויהיהר המלך את אסתר מכל הנשים. אנחנו יודעים הרי שבמגילת אסתר לא מוזכר שמו של מלך מלכי המלכים, אלא כל מקום שנאמר המלך, הכוונה היא לאבא שבשמיים. ויהיהר המלך את אסתר, את עם ישראל, מכל הנשים. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל יותר מכל האומות. לכן וישם כתר מלכות בראשה וימליכה תחת ושתי, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגאל אותנו. זה יהיה השנה. טוב, מגיעה אסתר, דבר ראשון לפני שנכנסים למלכות, כמובן כל אחת רוצה להיות המלכה, דבר ראשון ממלאים פרטים אישיים. מי את, בת כמה את, איפה נולדת, באיזה מדינה? עונה אסתר, יחווה איסנישת. הנני יודעת. מי אבא שלך? לא יודעת. מי אמא שלך? לא יודעת. את נפלת מהירח? מאיפה הגעת? היא אומרת, לא יודעת. אני יודע דבר אחד, שגדלתי בבית של מרדכי היהודי, מאיפה אני הגעתי אליו? אין לי מושג. ההורים שלי נטשו אותי. היה לא מזמן מצאו על יד פח אשפה איזשהו תינוק. אומרת אסתר, אין לי מושג מאבא שלי, מאמא שלי, אבי של המלך. לא יודעת. בסדר, מאמינים לה. אבל אומרת הגמרא, מה שקורה עם אסתר, כל אומה בטוחה שהיא מהאומה שלהם. התאילנדים, ההודואים, הישראלים, הערבים, המליקים, כל אחד בטוח שהנה אסתר מהאומה שלנו. ולכן המלך בטוח שהנה הוא רואה בה איזשהו קשר מיוחד, ויהיהר המלך את אסתר מכל הנשים, והוא ממליך אותה למלכה. שוב, היא לא אומרת מי, ולא מראה שום סימנים שהיא מתרגשת מהמלוכה, עושה הנחות, עושה מסת אסתר, עושה משתה גדול, גורנישט, לא מתייחסת, בהיקבץ בתולות שנית. אומרת הגמרא מסכת מגילה, מה עושה המלך? הוא מנסה לאיים עליה. אומר לה, תראה, אני לא יכול לחיות עם מלכה כזאת, לא משתפת פעולה, לא מראה רצון להיות מלכה, לא מספרת לי את האיחוס, מצטער. אומרת אסתר, אין בעיה, תזמין לי מונית, אני חוזרת בחזרה הביתה. ראה חשברות שזה לא מאיים, השאיר אותה. יפה. כרגע אסתר המלכה, היא יודעת שיש לה שליחות אצל המלך. צועק עליה מרדכי היהודי, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? את הרי יודעת שהקדוש ברוך הוא מוביל מהלכים. מה פתאום שם אותך שתחי עם גוי? מי נתן לך היתר? מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? למסור נפש למען עם ישראל. ואז אסתר מזמינה אותו לסעודה, ואומר למשתה, ואחר כך עוד הפעם אומרת לו, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשה להם מחר, ומחר יעשה כדבר המלך. יפה מאוד. ואז שוב אומר לה המלך, מה לך אסתר המלכה? את חצי המלכות, ותיאס. ואז היא אומרת, אם על המלך טוב, והיא טובה אני בעיניו,
כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים, מתחילה שם בהתקפה. אומר הזרע שמשון, יש לדקדק, שכי אין הצער שווה, היה לו להקדים, לבאילו עבדים נמכרנו, שהרי כשמחרם להשמיד ולהרוג, הם שתיים רעות. דיינו קודם כל ההריגה, שהוא רע לאסתר, ועוד הוא רע למלך, שמגיע לו נזק. מה שאין כן, כשמחרם לעבדים, שאין שום נזק למלך. וגם לגבי אסתר, אינו כל כך רע. אנחנו הופכים דף לתף קוף חבב. ועוד, למה הייתה מחרשת אם מוכרם לעבדים? זאת אומרת, אם לעבדים נמכרנו, החרשתי. ועכשיו רוצים לשמיד, להרוג ולאבד? ועוד, למה מחרשת אם מחרם לעבדים? ומה צורך לה לומר בזה? משמע זה מעניין עכשיו. היא עכשיו רוצה להציל את עם ישראל מכליה. ועוד קשה. על מה שאמר אחשוורוש, מי הוא זה? ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? חנה, נזכרנו אותך, שבוע הבא אין שיעור. למה? פורים. שבוע הבא זה ליל פורים, יום שני. אז אנחנו נעלה את השיעור, אלה שצופים בנו בעולם, בקבוצות, ביוטיוב, בכל הלשון, לא משנה איפה, אז השיעור יעלה ביום חמישי מהשיעור ברחובות, בלי נדר. שני שלישי לא יהיה שיעורים, גם לא בראשון. רק ביום חמישי נלמד ברחובות. אז השיעור יעלה בסוף שבוע, מי שיחכה לנו יחכה, ומי שלא, ילמד לנו. נגיד אם לא, ראשון יש פה שיעור הרב גדעון בן משה. צריך לתת שיעורים. צריך לתת הפסקה בשביל שנהיה לנו געגוע. יש כלל ביהדות, תענוג תמידי אינו תענוג. אבל אמרנו קודם תאריכים, ואמרנו אם תבוא נחזור אליהם. י' בשבת, י' אדר, זה מתחיל ימי הפורים, בעזרת השם. זה כבר אפשר לקרוא מגילת אסתר, מי שנוסע או משהו, זה הלכה. בעזרת השם, האטום שדיברנו, שאמור להיות ברוסיה, אוקראינה, היום גם איראן יהיה מה, מי ששמע היום איומים מאיראן, שהם אמרו הם לא מוכנים לבלגן הזה שקורה במערב, זה מתחיל בימים האלו, של ימי הפורים. משבת מתחיל חגיגות. ולכן אנחנו שוב קוראים, קראנו פה קודם וקוראים עוד הפעם, בואו לארץ. תהיו פה בימים האלה. אם יקרה מה שיקרה, לפחות תנצלו. ואם לא יהיה כלום בסוף, אז תהיו בארץ ישראל. מה רע להיות בארץ ישראל כל דקה? אל תלכו להפגנה במוצא שבת, אבל בואו ללמוד תורה. תהיו בפורים פה. זה תאריך אחד. יש לנו עוד תאריך, שאלה שקוראים בדילוגים הצליחו למצוא, בחפה לפדר. זה יוצאת של הרבי רבי למלך מליז'נסק. הולך להיות רעידת אדמה חזקה בכל אסיה. ברוך השם, היום היה בטורקיה עוד הפעם רעידת אדמה. 5.6 משהו. רק כמה בניינים נפלו, כי כבר אין שם מה שיפול, כבר מה שנפל כבר נפל. אבל באסיה, אסיה זה גם אנחנו. חפה לבדר. שבוע, זה 9 ימים לפני ראש חודש ניסן, יהיה רעידת אדמה קשה בכל האזור שלנו. גם פה יהיה, אבל שום יהודי לא ינזק. אין מה לדאוג. הנה ארץ ישראל, הנה השם אלוקיך הבא, מראשית שנה ועד אחרית השנה. חנן, אתה בתל אביב שם, זה בסדר, אל תדאג, בקומת קרקע. אל תדאג. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. הוא נמצא באזור הטוב, בדרום תל אביב. טוב, בעזרת השם, אנחנו ממשיכים מגילת אסתר. ועוד קשה על מה שאמר אחשוורוש, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. דרך לא ידע שהוא אמן. מה, אחשוורוש עכשיו מתעורר? אמנם יש פה סודות מדינה שאף אחד בעולם לא יודע. מרדכי היהודי, כתוב במגילה, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ברוח הקודש, אליהו הנביא גילה לו הכל. אחשוורוש, תקף נראה, לא יודע מכלום. הכל אמן מתחמן אותו מתחת לאף. אסתר המלכה, אף אחד לא יודע איזה אומה היא. ולכן, כששואל אותו, כשאסתר באה אומרת, נמכרנו אני ועמי, מי את בכלל? אנחנו לא יודעים מי את בכלל. פעם סיפרת לנו מי האומה שלך? מי הסבא שלך? אמרת שאת לא יודעת. אמרת שמצאו אותך על יד הצפרדע. אחרי ההשפעה, קראו לזה פעם הצפרדעים. כן, מצאו אותך שם בתוך הקרטון. לא יודעים מי את. מרדכי מצא אותך, ריחם עלייך ואסף אותך. בסוף הוא התחתן איתך. אבל אנחנו לא יודעים מי את. אז שואל פה, ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? עכשיו, אם אנחנו מסתכלים בתאריכים, אנחנו יודעים שהכל קרה בשלושה ימים. מאז שהאמן הפיל פור, הוא הגורל, שזה היה בי"ג בניסן, ואנחנו התעננו שלושה ימים, עד יום ראשון של חול המועד, בלילה היה משתה, כל הסיפור בלילה הוא נדדה, שנת המלך, שזה ליל הסדר.
כן, אבל התוכנית של המן, שהוא בא למלך ואמר לו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, היה יום קודם. אנחנו צמנו בי"ד, ט"ו וט"ז, אם אני לא טועה. אלו השלושה ימים. בליל הסדר, בלילה הוא נדידה שנת המלך. זה היה בליל הסדר. הלא, לכאורה אם צמנו שלושה ימים קודם, כתוב, היי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, אז זה כבר היה שלושה ימים קודם. כן, שלושה ימים חייב להיות עד יום של ערב פסח. זאת אומרת, זה כבר התחיל בי"ד, י"ב, י"ג. נכון, ליל הסדר זה בט"ו, י"ב, י"ג וי"ד. זה לא מסתדר, אחי, מה זה ליל הסדר? אבל במגילה כתוב, ויהי ביום השלישי. אולי אסתר צמה שלושה ימים קודם? הגמרא אומרת, ויעבור מרדכי, הוא העביר דעת של תורה, שהוא גזר עליהם לא לשבת ליל הסדר באותה שנה. מה שאנחנו יודעים בתאריכים, הרי עושים את משתה אסתר ביום ראשון של חול המועד. בלילה שמרדכי לימד את הילדים הלכות קורבן העומר, ספירת העומר, ואז בא מרדכי ואמר להם, קומץ אחד של העומר הכריע את 10,000 כיכר כסף. כן, הגמרא אומרת במגילה. אז אלו היו בימים האלו. באותו יום שנגזרה הגזרה, ביהודה אומר, יש עוד שנה, נכון, עד המלחמה זה שנה. שולחים ספרים ל-127 מדינות, מרדכי לא מבזבז רגע אחד. מרגע שהוא מתיישב, מה שנקרא, הוא שומע את הגזרה ברוח הקודש, באותו רגע, קורע את הבגנים, לובש שק ואפר, ויבוא עד לשער המלך, כי אין לבוא לשער המלך בלבוש שק, והוא ישר מתחיל לצעוק. אומרים לו, מרדכי, תירגע, תירגע, נעשה רפורמות, הבג"ץ יגיד בסדר, לא בסדר. הזכרנו קודם אשתו של המחבל, שעשה את הפיגוע ברמות. עובדת עד היום בעיריית ירושלים. עד היום. והיועצת המשפטית של עיריית ירושלים אוסרת להוציא אותה, לפטר אותה. בעלה רצח שתי ילדים. האבא פצוע עדיין מזה. עוד אחד, לא רק שתי ילדים, היה גם את האברך הצעיר שהתחתן עכשיו, שנהרג. פצועים עד עכשיו בבית חולים, ואסור לפטר את אשתו. כי זה לא, בעולם זה לא נשמע משהו טוב. מה נגיד? אין לנו מה להגיד. פוגל אומר במקומנו מה שצריך. יש אחד פוגל בכנסת, הוא אומר במקומנו כל מה שצריך. בואי חתון, אני לא יודע, אני לא יודע, שהכל ניהו בגלוי. כן, שברוך השם הוא התעורר היום, מתחיל לתקשר, השם יעזור שיהיה לרפואה שלמה. כן. פלאי, זה שהילדים שלו נהרגו בתאונה ברמות. לצערנו כבר היה עכשיו פיגוע שלישי. היה אתמול ועכשיו היה, לפני כמה שעות, כן. עוד פיגוע בעיר חורן, אנחנו לא יודעים מה קורה, מה המצב שם, מישהו קיבל עדכונים, מה איתו? אנו שמעו קודם, מקווה ששלום ישלח לו רפואה שלמה. אז בואו נמשיך. דרך לא ידע שהוא אמן, מה אחשוורוש מתאמן פה, עושה את עצמו משחק? אז אמרנו, מרדכי לא מבזבז זמן, הוא ישר קורא לאסתר ואומר לה להיכנס למלך. אסתר אומרת, ואני לא נקראתי אל המלך 30 יום. אומר לה, אל תשחקי לי עכשיו משחקים. אם בסוף תהיה ישועה לעם ישראל, מי יודע, אולי את ובית אביך יובדו. מה את משחקת? דופקים על השולחן כשהכל חם. והרי הוא עצמו נתן לו רשות. ועוד מהו הלשון אשר מלאו ליבו? עוד אמרינן בפרק כמה דמגילה, שאסתר הייתה מחווה כלפי אחשוורוש. הוא בא המלאך ודחף לה את היד, אמר לה, מה קרה לך? ואיך אפשר זה שאסתר תקנית את המלך? אם אדרבה הייתה מתפללת למצוא חן בעיניו, כדי להציל את ישראל, אז בא המד בא להאשים אותו. ויש לו מה. דעית בהלכות על הפסוק אחר הדברים האלה. גידל המלך אחשוורוש את המן, שאף שלא רצה ליתן רשות לבנות בית המקדש, היה מודה בפיו ואמר לבנותו אי אפשר ולהחזירו גם אי אפשר. הרי אנחנו יודעים שהחשוורוש כבר נתן רשות לבנות את המקדש והפסיקו באמצע. ואז אומר המלך למלכה אסתר, עד חצי המלכות, בטייס, שואלת הגמרא, למה חצי המלכות? עד בית המקדש. בית המקדש לא בונים. למה? אומר, אני יודע שזה יהיה לרעתי, אבל חייב שייבנה גם כן, אז הוא נמצא בכזה מצב פרווה. שהיה יודע שרצון הקדוש ברוך הוא הייתה לגאול את ישראל. הגיע הזמן גאולתכם. ובאמת שאחשוורוש היה מתיירא, פן הקדוש ברוך הוא ינקום נקמתו ממנו. מה שקרה אתמול בחווארה, כן, בחווארה זה נקרא,
הם אמרו מהמכוניות, בתים, לא משנה שהכל שקר, הכל דמיון מזרחי, והוא שנהרג זה בכלל לא נהרג מכוחות צה"ל, שהוא איים עליהם. לא משנה. טוב או לא טוב, אנחנו לא יודעים. אם לא צריך, כן צריך להיות, לא צריך להיות. מה שברור זה שפה שהם מבינים. זה אין ספק. עם כלב אתה מדבר ככלב, ועם בן אדם מדברים כבן אדם. ועידות ופסגות, זה אפשר לעשות עם האירופאים, שם לעשות מפגשים. עם כלבים מדברים בשפה של כלב. רבי יונתן ליבשיץ. היה איתו ויכוח אם אפשר לאמן חתול שהיא יכולה להיות כמו בן אדם. הוא אמר לא שייך, חתול זה נשאר חתול, זה הטבע שלו. אמרו לו המדענים ודאי שאפשר. מה עשה הסיפור הידוע? לקח אכבר, הכניס בקופסה, הוא קנה אצל חנן שם קופסה של טבק מכסף. זה כנראה קצת יותר גדול, משהו, הזמנה מיוחדת. הזמין שם איך קוראים לו לצדיק ההוא שהיינו אצלו. החבר שלך. ניסים. ניסים. הזמין אצל ניסים הזמנה מיוחדת, עבודת יד, קופסה יפה, ואז הכניס אכבר קטן, שם אותו בקופסה, שם בכיס. החתולה הולכת לה, לכל צלילי הנגינות, עם הפפיון היפה, ומגישה למלצרים אוכל, ואז רבי יונתן ליבשיץ פותח את הקופסה, והאכבר קופץ, והחתולה עם כל האילוף, זורק את הכל. מעיפה הכל ומתחילה לרוץ אחרי החתול, אחרי העכבר. אמר להם רבי יונתן ליבשיץ, חתול אי אפשר לשנות, הקדוש ברוך הוא ברא לטבע של חתול, ובן אדם אי אפשר לשנות, הוא נולד בבן אדם. ופלסטינים אי אפשר לשנות, הם נולדו פרא אדם. פרא אדם, כתוב בתורה, ישמעאל, יד, הכל בו, כן, הכל שם נמצא אצלם, רק דם, זה מה שמעניין אותם, ואפשר, אפשר לעשות, אין שלום אמר השם לרשעים. ובאמת שאחשוורוש היה מתיירא פן הקדוש ברוך הוא ינקום נקמתו ממנו, כראית עתה, שישיב להמן מתחילה שכל המתגרה בהם, הקדוש ברוך הוא, עושה עם עודים. אחשוורוש אומר, מה אני? אומר, אני רוצה להיות מלך, מה מעניין אותי עכשיו מה יהיה הכותרות? לא רוצה שאני אפול. עד שאמר לו המן, עזוב אותך עם היהודים האלה. ישנו עם אחד כלומר, ישנו מן המצוות. הם כבר לא מקיימים מצוות כמו שצריך, הם כבר היום נהיו רפורמים, קצת פה, קצת שם, זה לא אמיתי. ואף כשנתן רשות להמן, בוא נשים לב לדגש. לא אמר לו, אלא הכסף נתון לך. והעם לעשות בו כתוב בעיניך. כלומר, איני רוצה להרוויח כלל בעסק הזה. ואיני אומר לך שתעשה. הגיעה היועצת המשפטית, אמרה לו אחשוורוש, זה ניגוד עניינים. אסור לך להתעסק ברפורמה של היהודים. אמר אין בעיה. רק ישב בצד וחיכך ידיים בענה. אמר יופי טוב מאוד, תמשיכו. ורק אמר לי, שלא יעקר, אלא אם תרצה לעשות, עשה ברצונך, ולא ברצוני. הכותרות, לפיד אומר, ראש הממשלה האמיתי, יריב לוין, כן, ככה אמר היום. ורק אמר לי, שלא יעקר על ידו. הוא אומר, תראה, אני רק דואג, שלא יהיה, שהכל יהיה בסדר. שגברת גוטליב תסדר את העניינים. ורק אמר לי, שלא יעקר, לפי שהחשברוש לא היה רוצה להיענש עליהם. ואם המן יעשה על ישראל, יהיה העונש עליו דווקא ולא על המלך. אחשוורוש אומר אני בכל מקרה מרוויח, כי הגמרא אומרת שהוא שנא את היהודים הרבה יותר מהמן. אבל הוא אומר אני רוצה להישאר פוליטיקאי נקי. אז המן הוא יהיה המלוכלך. אם יצליח, שתינו נשב יחד ונחגוג, נשתה ויסקי, נהיה מרוצים מהחיים. אם לא יצליח, שהמן יתעלה על העץ, מה אכפת לי? ואין הכי נמי, שאפשר, אומר הזרע שמשון, אין הוכחה, שאפשר שלא היה יודע המלך כלל, מהאיגרות אשר שלח המן, אולי הוא באמת לא ידע. שאף על פי שנתן לו הטבעת לחתום האיגרות, לא נתן לו הטבעת אלא לפי רצון המן. כשהיה חקירות באחד מהתיקים, מה, 10-8? תעשו להנחה, תעשו להנחה היום. היה חקירות באחד מהאלף, אלפיים, עכשיו יש תיק חדש, תיק 6,000. בוסי דייס לביבי, מה זה 6,000? הוא אמר אגרופים, שמעתם הוא אמר צריך לעלום בהם באגרופים, זה הסתה. אז ברוך השם, הם צריכים להגיע ל-10,000, אז הם עולים, כי אמן גם כן השתמש ב-10,000 כיכר כסף. אז עוד מעט הם יגיעו ל-10,000. אחד הפעמים היה ההוצאות של המשפחה, הוא אמר להם, תגידו מה, אני יודע מה קורה כל הזמן, כל רגע בעניינים, תעזבו אותי, יש לי את העניינים שלי, אני עסוק, אני לא בבית כל היום שיכול לעקוב מה שקורה. אומר הזרע שמשון, אחשוורוש לא ידע מה קורה. שאף על פי שנתן לו הטבעת לחתום האגרות, לא נתן לו הטבעת אלא לפי רצון המן. ואין הכי נמי, שאם המן היה רוצה להתחרט היה ברשותו. ואפשר שהיה המלך חושב בדעתו
שהועיל שראה המן הפחד שהיה לו לחשברוש לגזור גזירה רעה על ישראל, מיראת העונש יחזור גם הוא מחשבתו הרעה שחישב על היהודים. וראיה לזה, שבאגרות המן לא מצינו שאמר לו החשברוש לכתוב האגרות, זה לא יצא בלנק ממשרד ראש הממשלה. זה הגיע רק משר המשפטים, אלא נתן לו הטבעת ואמר לו והעם לעשות בו כתוב בעיניך. תכנס לחווארה, תעשה שם מה שאתה מבין. ככה, במילים אחרות, אבל יכלו לעצור אתמול את האקשן. לא היה בעיה, כן? אבל כנראה שאמרו בוא ננסה פעם אחד אם יש שפה שהם מבינים. מה זה מבין? ברור, זה ברור. אמרנו כלבים מבינים שפה אחת. כן, אבל באגרות מרדכי ואסתר, כאן המלך כבר התערב, אמר להם בפירוש, אחר מסירת הטבעת, את הפסוק שהזכרנו בתחילת השיעור, ואתם כתבו על היהודים, כתוב בעיניכם בשם המלך, שהרי מפשט הכתובים, אין נראה בבירוש שהמן יגיד למלך, עניין שלא רגעות, הוא לא כל דקה חזר למלך, אמר לו, המלך, שלחתי מכתבים, שלחתי. ברור, קיבל רשות. והגם שאף באותן ההיגאות כתוב בשם המלך החשברוש נכתב ונחתם בטבעת המלך, אינו מוכרח שהמלך ציווה כך. אלא שאמן עשה כך בשם המלך, כיוון שמסר לו הטבעת שלו. בגלל שהוא שר והוא חותם בשם המלך, אז זה נקרא בשם המלך. אבל זה לא אומר שהמלך נתן את ההוראה. ולכן, כששמע שאסתר אמרה, כי נמכרנו אני ועמי, אמר מי הוא זה אשר מלאו לי בו לעשות כן, כלומר שגמר הדבר בלב שלם, פירוש בלב מלא, בלי פחד ובלי מורא מהקדוש ברוך הוא. לפי שהיה אפשר נמי שגם המן לא יהיה יודע מזה, אלא שאיזה סופר המלך הוסיף יותר ממה שציווה המן. לפעמים הכתב שכותב את הוא מוסיף שם עוד שתי מילים. יכול להיות שגם המן לא ידע בדיוק את נוסח המכתב הסופי. למה? אני הייתי מוסיף פה עוד נקודה. הרי היו צריכים לשלוח את זה ל-127 מדינות, 127 שפות. המן, סך הכל היה ספר, היה חתיכת אבל הוא היה, הוא ידע את כל השפות. מרדכי היהודי ידע 70 לשון. לכן, המן לא ידע בדיוק, לפעמים כשאנחנו מתרגמים משהו, הוא לא יוצא בדיוק אותו תרגום. יש היום מתורגמן כזה, אתה כותב, זה יוצא לך בשפה אחרת, זה לא בדיוק ביוצא מדויק, יש לפעמים זה מעוות. לכן, המן לא ידע בדיוק מה נכתב באגרות. ואסתר הייתה רוצה להשיב לו שכל הפשע והעוון יהיה תלוי בראשו של המלך. אומר לו, אתה מנסה לשחק את עצמך שזה לא קשור אליך? אומרת לו אסתר, היא הצביעה עליו, אמרה לו, אדוני המלך, הכל יהיה עליך. לפי שלא מיכה בהמן, כדאמרינו בפרק ידי שבת, כל שאפשר לו למחות באנשי עירו ולא מנחה ולא מכאן, מה קורה איתו? נתפס על אנשי עירו. פוגל אמר היום החבר כנסת צביקה פוגל, שכולנו מצדיעים לו, הוא אמר, כן, פוליטיקאי לא יכול לדבר ככה, אבל לנו כן מותר. מה הוא אמר? שאם זה השפה שהם מבינים, אז צריך לראות ככה כל כפר אחרי כל פיגוע. ישר כולם אמרו, הלו, בן גביר, הוא במפלגה שלך, אתה חייב לעצור את זה. מה קשור אליי? הוא במפלגה שלך, מה אפשר לעשות? לא הסברת לך מה שאמרת. תסביר נכון. תסביר נכון, שיבינו. אז הוא אמר, לא התכוונתי, שצבא בסדר. והחינם יקיים אליי. ואיך שנדרה האישה ושמע בעלה, ולא הפר לה, יוציא ויתן כתובה. הוא חייב לכתובה. סליחה, למה צריך לתת לכתובה? היא נדרה, והוא ישלם לה? אומרת הגמרא, הוא נתן אצבע בין שיניה לנושכה. בזה שהוא הסכים, הוא עובד אותה. על כן, הוא חייב בדבר. ובוודאי, דמיסנה סנילי. הרי מי סנה אותנו? חשברוש. ואין החינם מי שהייתה מתכוונת בדברים האלו להטיל סינה גדולה בין המלך והמן. שיאמר המלך שבסביבתו של המן היה נכנס לסכנה גדולה כזו, אומר המלך, רגע, עכשיו אני הולך להסתבך בגלל השטויות של המן הזה. בזוי שאמרו שהייתה מחווה כלפי החשברוש, אלא שבא מלאך כדי לתפוס הדרך יותר פשוט, ומכל שכן שמלך הפכפך היה, ועל זה כזה כיוון אסתר לא יכלה לחשוב. ובזה מבואר כתוב, הנ"ל, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד. ובוודאי אומרת אסתר למלך שאין רצונו של הקדוש ברוך הוא בכך, שהרי אנחנו כבר נמצאים בסוף הגלות וקרובים להיגאל. הרי הגמרא אומרת, למה אחשוורוש הוציא את כלי המקדש? הוא אמר,
בלשצר. טעה בחשבון, היה שם ההבדל בין 54 שנים, היה, אנחנו אומרים את זה, איש יהודי היה, במרדכי, כן? אשר רגליים הגולה, אשר רגלה נבוכדנצר. כי היו פעמיים גלויות, אחרי 14 שנה היה עוד גלות. היה גלות ראשונה וגלות שנייה. אז הם טעו ב-14 שנה הראשונים. חשברוש ידע שזה אמור, כל יום אנחנו אמורים לעלות לירושלים. לכן הוא פחד, אומרת לו אסתר, אם אתה פוחד יש לך מה לפחד. כי אם יהרגו את היהודים זה אתה השם. כמו שגם המלך היה יודע זה, ומשום מה אכילה היה יכול להחזיר בניין בית המקדש, שכבר התחילו. ובשלמה אמרה זה מתחילת הגלות, אם היה בתחילת ה-70 שנה, כשנמכרנו לעבדים ולשפחות. אגב שהקדוש ברוך הוא אינו רוצה להחית את ישראל, מכל מקום אם היה קם עליהם אז, איזה צורר להשמידם, היה לו קצת התנצלות. וזה ואילו לעבדים ולשפחות, נמכרנו, הכרשתי, לא היום, לפני 70 שנה, לפני 50 שנה, אבל היום, אומרת אסתר, אנחנו כבר נמצאים בגאולה. כלומר, אם זה היה בתחילת הגלות, שאז נמכרנו לעבדים ולשפחות, באמת הכרשתי. אבל אתה הוא קרוב לזמן הגאולה, בעוד כי אין הצער שווה בנזק המלך, שהרי המלך חייב לתת דין וחשבון לקדוש ברוך הוא, מהפיקדון אשר הופקד איתו, דהיינו ישראל. פירוש? אומרת לו, הקדוש ברוך הוא יתבע אותך בסוף. כמו שפרעה תבע, הוא לא, אבל כל העם שלו, וכמו שנבוכדנצר, נהיה בסוף בהמה, מה הוא נהיה? הסתובב ביערות כמו בהמה, וכל האחרים לא נשאר מהם כלום. אנטיוכוס התרקה והסריח, מה היה הסוף שלו? היה מסריח ממנו ריחות נוראים, שאף אחד לא יכל להתקרב ולעבד שאיפו אותו. כולם פרשו ממנו. ועל דרך זה יבוא הרכפל לשנות הפסוקים. ואת אומר, אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וחשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, שימו לב כמה חוזרת על עצמם, ויכתב להשיב את הספרים. ומתחילה אמרה אם על המלך טוב. כלומר, אם אתה רוצה שתבוא לך טובה ולא רעה, צריך אתה להזהיר קודם כל שהנוכרים לא ילחצו את ישראל. שכל הנוגע בהם כאילו נוגע בבת עינו. ואתה יכול למחות. ולהפוקים מסברת המן שהיה סובר שאתה אין להם זכות מפני שישנו מן המצוות. מה המן אמר? היהודים כל השומרים מצוות. משום אחי יוסיפה. ואם מצאתי חן לפניו. מה זה נקרא חן? ואמרו זל כל מי שיש לו חן בידוע שהוא ירא שמיים. רואים אנשים חוזרים בתשובה, מקבלים פנים אחרות. הור על הפנים. צבע אחר. זה אותו בן אדם, אבל אתה לא מזהה אותו. לא הכרתי אותך. ודאי שלא. כי פתאום נהיה חן, נהיה עדינות. אם כן, יש בהם צדיקים, יש להם זכות. ואין לומר להחליט הרשעים ולהחליט הצדיקים, משום שאין הדבר ראוי למלך. שתי דקות לסיום. וזהו, וחשר הדבר לפני המלך. ובפסחים אמרו, תיכלו מהי דהיקה גביכו, אם אתם תחלו את היהודים שנמצאים תחת רשותכם, קראו לכם מלכות הקדיעתה, יקראו לכם מלכות קטועה, אז לא כדאי. ואחי נמי, אם תהרוג הרשעים, אומר, אתה יודע מה, אני לא ירוק את הצדיקים. אני אעשה להם מבחן, ניתן להם מבחן שאלון, תאמר לי כך וכך הלכות. אם יודע טוב, אם לא, לתאי הגזים. לא יכול להיות, למה? איפה אנחנו? והחינם, אם תהרוג הרשעים, יהיו קוראים לך מלכות הקטיעת. לצערנו, יש פחות יהודים ששומרים מאשר שלא שומרים, לצערנו, עדיין. ברוך השם, כל יהודי שומר מצוות. אבל עוד לא ברמה הגבוהה. ואם תאמר מצד אחר, נמי, אין ראוי למלך לסבול תחת ממשלתו. אנשים שלא יהיו עושים דתי המלך, כמו שאמר המן, ודתי המלך אינם עושים, שומח יוסיפה וטובה אני בעיניו. ואם כן, בפרק כמה דמגילה אמרינם, וישנעה ואת נרותיה לטוב. מה הכוונה? שהכילה מאכל יהודי. היא הרי לא יודעים מה היא בכלל. מה זה מאכל יהודי? ואם אפילו לעצמי, שאני אשתך, החלטני מאכל יהודי, כמנהגי, נהפוך דעה ולא אכפת לך. אם כן, מה אכפת לך על ישראל של עבדים? הרי הם באים כל הזמן ומוצאים עלינו דברים רעים. היא אומרת לו, תראה, אני יהודיה. אתה חי איתי כבר כמה שנים? משנת 7 למלכותו, ועכשיו 12 למלכותו. כבר 5 שנים אני מלכה. רע לך שאני יהודיה? היית בי איזשהו בעיה? במנהגים שלנו? באוכל שאני אוכל? מה אכפת לך מה אני אוכלת? הנה, אני אוכלת צמחוני. רק זרעונים, מה רע?
ועל מה שהכילה מאכל יהודי, כשר, אומר, רגע, רגע, ועדיין לא ידע בה שהיא יהודית. ועוד, עד רבה, מה היה לו להכיר שהיא יהודית? אולי מזה לבד היה לו להכיר שהיא יהודית. ויש לומר שהועיל שמאכל הנוכרים הם מזיקים לגוף. היה יהודי ברחובות, עליו השלום, קראו לו ברוק. היה רהיטים, שטרנט ברוק, מי שזוכר, ברחובות. היה להם מפעל של רהיטים. קראו לו אברהם ברוק. נדמה לי אברהם ברוק, עליו השלום, היה אצלנו בשיעור. אז הוא סיפר לי פעם שהגיעו פעם בשואה, אני חושב, או באחד המקומות, רצו שהיהודי יאכל חזיר. אחד המפקדים. אז הוא אמר לו, אני לא רוצה להגיד לך את הסיבה למה אני לא אוכל, אבל אם אני אגיד לך, אתה גם תפסיק לאכול. הוא אומר לו, עזוב אותך, אתה לא אוכל כי אתה יהודי. הוא אומר לו, לא. אם אני אומר לך את הסיבה, לא כדאי לך. שמע את זה הגוי, התחיל להסתכר עוד יותר, אמר, בגלל לי. אמר לו, תגיד, אתה ראית פעם איפה החזיר חי? באיזה לכלוך, איזה זוהמה, חי לו בכל המקומות הם זוהמים? אני יכול לאכול כאלה חיידקים? אני פדנט, אני אוכל רק בשר נקי, בשר טוב, לא כזה בשר. הוא אומר מי אותו יום, גם הוא יפסיק לאכול חזיר. אז כן. אז זה אסתר אומרת לחשמרוש. שאוהיל שמאכל הנוכרים הם מזיקים לגוף. שקצים, באדם, בשר וחלב, כל הצרות האלו. משום אחי הייתה אומרת, כי לבריאות גופה לא הייתה רוצה לאכול, כי היא מאכל יהודי. וזהו שדיאקרה לומר, וישניה ואת נערותיה לטוב, עשתה להם דיאטה. מה ששינה מאכלה ממאכל הנוכרים, לא נתכוון אלא לטובתה, דיינו לבריאות גופה. שיגע אותם, אבל לטובה. הם אז ראו שהם ירדו בכמה קילו תוך כמה ימים, הבינו ששווה להיות צמחוני. אבל ודאי שמי שצמחוני זה לא על פי היהדות. התורה מחייבת אותנו לאכול בשר בחגים. אנחנו שרים בשבת להתענג בתענוגים, ברבורים, אוסלה ודגים. שמחה, אין שמחה אלא בשר ויין. בפורים חייבים לאכול בשר. לא סתם בשר, בשר בקר זה ההלכה. מי שמותר לו ומי שיכול ודאי. אשר הקדוש ברוך הוא יעזור שהימים האלו, כמו שאז הכל היה ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים אימה בסונם, אז נחזור על הברכה שבירכנו בשבוע שעבר. חלק מהציבור היה בחתונה שבוע שעבר. אז אנחנו אומרים ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים אימה בשמאלנים. פורים שמח לעם ישראל. פורים שמח, תודה רבה.